בימים האלה מרבים לצטט את הפסוק, אנשים אחים אנחנו. כשמתכוונים לומר שלמרות המחלוקות שיש בינינו, צריך להתרומם מעל המחלוקות, כי יש בינינו אחווה. על מה מתבסס הרעיון הזה שאנחנו אחים? כולנו מכירים את הכלל של רבי עקיבא. רבי עקיבא לימד אותנו שוואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. פחות מכירים שבן עזאי, שהוא היה תלמיד חבר של רבי עקיבא, חולק עליו. וסובר שהפסוק זה ספר תולדות האדם, כלל גדול ממנו. אני מניח שאתם שואלים ושואלות, מה יש בפסוק זה ספר תולדות האדם? אז ברור שבן עזאי התכוון להמשכו של הפסוק. זה ספר תולדות האדם, ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוקים עשה אותו. בדמות אלוקים עשה אותו, רצה לומר בן עזאי, שהאדם נברא בצלם אלוקים. איפה המחלוקת בין רבי עקיבא לבן עזאי? רבי עקיבא סובר שוואהבת לרעך כמוך, את מי אנחנו מצווים לאהוב? את מי שרע לנו למצוות, דהיינו לאהוב את עם ישראל, לאהוב את אחינו מבני ישראל. בן עזאי אומר, זה ספר תולדות האדם, כל בני אנוש נבראו בצלם אלוקים, וממילא אנחנו מחויבים לאהוב את כולם. האם רבי עקיבא חולק על בן עזאי? בן עזאי שהיה תלמיד חבר שלו, האם הוא חולק עליו? כאן אנחנו מגיעים על המשנה שלנו בפרקי אבות, פרק ג', משנה י"ד. וכך מלמד אותנו רבי עקיבא. הוא היה אומר, הוא הכוונה רבי עקיבא. חביב אדם שנברא בצלם. חביב אדם שנברא בצלם, בצלם אלוקים ברא אותו. זאת אומרת, אומר רבי עקיבא, חביב אדם, כל האדם, כל בני אנוש. אני לא חולק עליך בן עזאי, צריך לאהוב את כל בני אנוש. אבל המשכה של המשנה, חביבים ישראל שנקראים בנים למקום. עם ישראל יש לה חביבות יותר גדולה מיתר בני אנוש. אותם אנחנו צווים לאהוב יותר. למה? כי בנים אתם להשם אלוקיכם. עם ישראל הם בנים של הקדוש ברוך הוא, וכמו שאנחנו את הבנים שלנו, את הילדים שלנו, נאהב יותר, נתייחס אליהם, נדאג להם יותר מאשר לילדים של השכנים. גם את הילדים של השכנים נאהב, אבל את הבנים שלנו ודאי שנאהב יותר, ויש שם קשר מיוחד. בנים אתם להשם אלוקיכם. כך מלמד אותנו רבי עקיבא. אם כן, רבי עקיבא לא חולק על בן עזאי. הוא אומר, כן, צריך לאהוב את כל בני אנוש. אבל את עם ישראל, מאחר ואנחנו בנים, ואם אנחנו בנים, אנחנו גם אחים. אחים אנחנו למה? אחים אנחנו חביבים ישראל שניתנה להם כלי חמדה, ממשיך שם רבי עקיבא במשנה. מהי אותו כלי חמדה? הקדוש ברוך הוא אומר, אתם כל כך אהובים עליי, כל כך אני רוצה אתכם, אז אני נותן לכם את הדבר הכי יקר לי. מהו הדבר הכי יקר? כלי חמדה. הכלי שאני כל כך עומד אותו, זה התורה. זאת אומרת, התורה, המצוות הם למעשה הגורם המשתף את כולנו כאחים. ואם אנחנו עסוקים בחלק הזה של המשנה, נסיים במחלוקת נוספת שנלמדת דווקא בפרק שלנו. המשנה הראשונה שפותחת את הפרק, זו משנה שבדרך כלל מלווים אותה את המת, את הנפטר. עקביה בן מהללל אומר. ונקדים למשנה הזאת, מגיע היהודי אל הרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה להימנע מחטא. איך אני יכול להינצל מהחטא? היצר הרע הוא מאש ואני בשר ודם, איך אני יכול להינצל מהיצר הרע? אומר עקביה בן מהללל, הסתכל בשלושה דברים, מאין באת מטיפה סוחה, לאן אתה הולך למקום רימה ותולעה, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך מלכים הקדוש ברוך הוא. תזכור כמה הגוף שלך קטן, כמה אתה קטן, וממילא תימנע מהחטא, היראה תמנע אותך מהחטא. בא רבי עקיבא במשנה שלנו ומלמד אותנו להתמודד עם החטא אחרת. חביב אתה, נבראת בצלם אלוקים. אתה בן של הקדוש ברוך הוא. תראה כמה אתה גדול. איך אתה יכול לחטוא? איך אתה יכול לחטוא? ואומר רבי עקיבא, על ידי האהבה, הגדלת האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, כשנדע עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כי אנחנו בנים, והוא נתן לנו כלי חמדה שלו, איך אני יכול לחטוא? כך מלמד אותנו רבי עקיבא להסתכל על עצמנו כגדולים, כבנים של הקדוש ברוך הוא, וממילא נימנע מהחטא.